יכול להיות שבעצם אצל מרטין לותר קינג רואים איזה תביעת אצבע של מרד גטו ורשה? הוא גם מדבר על זה, הוא מדבר על הדוגמה שהיה לו מההתנגדויות לרוע, כי הוא טען שאם אתה שותק, בעצם אתה משתף פעולה עם רוע. ולכן שהוא רב שם מול התיאולוגים שאמרו לו, למה אתה כזה קיצוני, בסוף יהיה בסדר. הוא אומר, לא יהיה בסדר. זאת אומרת, אתה צריך לטעון את הטענה. ואז הוא מדבר על הרגעים האלה של מרידה ברוע, והוא מזכיר את זה. מדהים. אז בעצם אפשר להגיד שמרד גטו ורשה הוא סוג של יסוד, השראה נגיד, למרד הנאורים בעולם, כולל וודסטוק ופינק פלויד? כן, אפשר להגיד. אפשר להגיד שזה להגיד. זה האקט, זה האקט שלא מוכן להסכים עם המובן מאליו. זה האקט שלא מוכן להסכים עם מה שקיים זה מה שיש. זה האקט שאומר אנחנו צריכים לצאת מעבר לקיים ולחפש כמובן את הניצוץ. והניצוץ הזה, כן, יכול לקבל השראה מהעמדה במרד גטו ורשה.